שמי אייל ולדמן, עד לאחרונה מנכ"ל מלנוקס טכנולוגיות, כיום חלק מאנווידיה, וביקשו ממני לבוא לדבר פה בעצרת בנושא הסיפוח. אז הייתי רוצה לדבר על כמה נושאים. הנושא הראשון הוא שאנחנו שני עמים שגרים ביחד באותו אזור. ואנחנו צריכים להבין שהחיים ביחד הם מציאות שלא תשתנה לאורך הרבה מאוד שנים. הנושא של הסיפוח בצורה חד צדדית היא לא בהכרח הדרך של לבנות חיים משותפים באזור הגיאופוליטי שלנו. מהניסיון שלנו של מלנוקס, אנחנו מעסיקים פלסטינאים ברוואבי, שכם, חברון וגם בעזה. ואנחנו מאוד נהנים לעבוד ביחד עם העובדים הפלסטינאים שלנו, שהם מאוד מוכשרים, חלקם גם גאונים, ועוזרים לנו לבנות את מלנוקס, היום חלק מאנווידיה, כי חברה מצליחה הם חלק מהצוות. המעבר של לעבוד ביחד לא היה קל בהתחלה. היו חיכוכים, וכמו שאתם יודעים, כל צד רואה את הצד השני בצורה לא חיובית, שלילית. אני הייתי שם, בשטחים, גם בסדיר וגם במילואים. הייתי בשכם, בקסבה, בבלטה, באסקר, כקצין, כחייל, ועשיתי את מה שצריך לעשות, ואין לי שום חרטה על מה שעשינו שם. לעומת זאת, הפלסטינאים רואים אותנו כעם כובש, ואני מבין גם את הפרספקטיבה הזאת. אנחנו רואים אותם כמחבלים, כטרוריסטים שבאים לפגוע בנו, הם רואים אותנו כצבא כובש, וזו המציאות שלהם. ואפשר להבין את שתי הפרספקטיבות, את שני המבטים האלה. הסיפוח החד צדדי לא יביא פתרון לבעיה. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לחתור למגע לשלום בצורה מאוד עקבית. הרבה מאוד אנשים אומרים שאין עם מי לדבר בצד השני. אבל ברור שאם נשב פה ולא נלך ונחתור למגע לשלום, לא יהיה עם מי לדבר. יש אנשים בצד השני שהם לא פחות חכמים מאיתנו, שהם רוצים את הכי טוב לעם שלהם, וביחד נוכל לבנות את האזור הגיאופוליטי הכי טוב שאפשר לחיות בו בעולם. צריך רק לעבוד על שלום. כשאתה בא ועובד ואתה עושה מסע ומתן, שני הצדדים צריכים לוותר. מסע ומתן או עסקה שבו אחד הצדדים הוא win והשני הוא lose לא יחזיק לאורך זמן. וליצור win-win situation זה מצב שבו שני הצדדים יוצאים לא מרוצים מהתוצאה הסופית. אבל זו הדרך היחידה לעשות עסקים. וכאיש עסקים שבנה הרבה עסקאות win-win, למדנו להבין שזו הדרך היחידה לעשות. ולכן אתה צריך לשים את עצמך בנעליים של הצד השני, להבין את ההשקפה שלהם, את הפרספקטיבה שלהם. הם בעיני עצמם לוחמי חופש, הם לא מחבלים. הם בעיני עצמם רוצים את העצמאות שלהם, את הכבוד שלהם, ושלא יבואו בלילה ויוציאו אותם מהבתים, ישימו פלנלית וטירפים ויקחו למקומות אחרים. אנחנו רוצים ללמוד לחיות עם השכנים שלנו כי הם השכנים שלנו ואת השכנים לא בוחרים. אני חושב שאם מסתכלים על הקורונה, אנחנו רואים שהקורונה לא עושה הבדלים בין פלסטינאים לישראלים או לכל אחד אחר בעולם. אנחנו ביחד באותה בעיה, ולשמחתי גם עזרנו אחד לשני בלהילחם או להימנע מהקורונה. המצב הכלכלי של ישראל וגם של הפלסטינאים הוא לא טוב בזכות הקורונה או בעקבות הקורונה. במקום לקחת מיליארדים היום ולהשקיע בסיפוח וכל המשמעויות שמסביב לסיפוח, בואו ניקח את אותם מיליארדים של שקלים ונשקיע בלצאת מהמשבר הכלכלי של הקורונה. העניין של סדרי העדיפויות דווקא עכשיו לעשות סיפוח לא נראה לי הגיוני. אפשר לחכות עם זה, יש זמן. אני חושב שצריך כרגע להתרכז בכלכלה, ביציאה מהמשבר של הקורונה, ולעשות טוב בפנים וגם עם הפלסטינאים. הסיפוח לא תורם לזה גם ברמה הבינלאומית, בלשון המעטה. יש לנו התקדמות עם המפרציות, עם הקהילה הבינלאומית. הסיפוח יביא לנסיגה גם בתחום הזה. אז בואו נלמד לחיות ביחד, לדבר, לחתור למגע לשלום בצורה עקבית
ולא בפיקים מדי פעם, וככה נוכל להתקרב ולעשות אולי את המקום הכי טוב לשני העמים באותו אזור. אני לא בן אדם פוליטי, אני רק מביע את הדעה שלי, את ההשקפה שלי עם ניסיון של כמה שנים של עבודה עם הפלסטינאים, ולראות את זה משני הצדדים. אז שיהיה הרבה בהצלחה בעצרת. הסיפוח זה לא הזמן לעשות אותו, אם בכלל. בואו נפסיק להרוג אחד את השני 72 שנים, ונתחיל ללמוד ולבנות אחד את השני, כמו שאנחנו עושים במלנוקס היום מ-NVIDIA, ולהעצים אחד את השני ולבנות את האזור הכי טוב. אז תודה רבה, ערב טוב, אייל.